מה שאומר לנו רבי שמעון בר יוחאי פה בספר הזוהר הקדוש הוא אומר לנו את סוד גלגולי הנשמות סוד גלגולי נשמות פירושו של דבר יש בעולם הזה, אומר הרי הקדוש בשאר הגלגולים שתי סוגים של עיבורי נשמה יש עיבור נשמה עיבור נשמה, אומר הרי הקדוש בן אדם זוכה לכך כאשר יעשה מצווה אחת שעשה אותה אחד מהקדמונים אחד מהצדיקים הגדולים שכבר היו בעולם הזה ובא הבן אדם גם בדור הזה כמו שאומר הרי הקדוש, האדם יכול לזכות לעיבור נשמה של צדיק, אפילו נשמתו של אברהם אבינו, גם בדורות האלו שתתאבח בנשמת אברהם אבינו. איך בן אדם זוכה לעיבור נשמה? הוא אומר הרי הקדוש, כאשר אדם יעשה מצווה לשם שמיים, בלי שום פנייה, בלי שום מטרה, בלי שום רצון לקבל כבוד, לקבל אינטרס מסוים חס ושלום. אלא תהיו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. אלא הוא עושה את זה לשם שמיים נטו, באמת לכבוד בורא עולם. מה השכר שלו אומר הרי הקדוש? אותו בן אדם שעשה מצווה לשם שמיים, תתעבר בו נשמה של צדיק שהיה בעולם הזה. ואפילו נשמה שהייתה בתקופת אלפים ואלפיים שנה, בתקופת התנאים. האדם יכול לזכות שתתעבר בו נשמה של אותו צדיק. איך? אם יעשה את המצווה לשם שמיים לכבוד בורא עולם, אותו נשמה של צדיק, שכבר עשה את המצווה הזאת ומסרה נפש עליה, תתעבר באותו בן אדם ותסייע לו ברותת השם. ואדם יכול לזכות לכמה נשמות שצדיקים שהתעברו בו, כך אומר הרי הקדוש. מה זה נקרא? עיבור נשמה. כמו אישה שהיא מעוברת, מה זה מעוברת? יש לה עוד נשמה בתוך הרחם שלה. שאותו אותו ולד יש לה עיבור נשמה. העיבור הזה זה עובר של התינוק, שגם עוד נשמה נמצאת בתוכה. כמו כן אומר רבנו ארי, אצל הגבר יש מושג שנקרא עיבור נשמה. שאדם זוכה לזה על ידי מה? כמו שאמרנו, שאדם יעשה במסירות נפש, נשם שמיים, מצווה ייחודית, וכשאדם יעשה את המזווה לשם שמיים, יכול לזכות שתתאבר בנשמה של צדיק. זה נקרא, חלק אחד בגלגולי נשמות, אומר רבנו ארי, זה נקרא גלגול נשמה בחיים חיותו, שזה עיבור נשמה. החלק השני, אומר רבנו ארי, נקרא גלגול נשמה. מה זה הגלגול נשמה? גלגול נשמה שאדם חוזר לעולם הזה. האדם היה פה בעולם הזה, והוא חוזר ומתגלגל שנית לעולם הזה. כדי לתקן משהו מהגלגול הקודם שלו. בא לנו רבי שמעון בר יוחאי, אדוננו, התנא האלוקי, שבלי רבי שמעון בר יוחאי, כמו שאמרנו לאדם היקר והחביב שלנו מלונדון, באסף בנבע שהקדוש ברוך הוא הושיע אותו, שבן אדם לא יכול לשרוד בדור הזה, בן אדם לא יכול להגיע לאמונה תמימה, לאמונה פשוטה, בקדוש ברוך הוא בדור הזה, אם לא מחובר לרבי שמעון בר יוחאי. האדם יהיה לו ספקות ושאלות וכפירות. ומחלוקות על הקדוש ברוך הוא, ועל אנשים, ועל כולם. למה? כי הוא לא מחובר לתורה באמת, הוא לא מחובר לפנימיות, הוא לא מחובר ללב של היהדות, של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו, אילן אין דיניה, פירושו של דבר, מה שאתה רואה, שאדם מתגלגל עליו בחיים שלו צרות ואיסורים ובעיות, כל הדינים והמשפטים שרואים עכשיו לבן אדם בעולם הזה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אל תחשוב שהדבר הזה זה מהגלגול הזה בלבד. אלעדי תסדר המאון מה הפירוש של הדברים? הדבר הזה זה כבר קוד קודמאון, בארמית המאון פירושו של דבר זה כבר משהו שהיה מקדם, בגלגול הקודם של הבן אדם היה לו משהו מסוים שהוא צריך לתקן והוא לא עשינו את התיקון שלו ולכן הוא חזר בגלגול וזה המשפטים שאתה רואה, כל מה שנעשה בפועל זה בגלל הגלגול הקודם שלו ולכן אומר הרי הקדוש בשער הגלגולים דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת ומה שהיה הוא שיהיה ואין כל חדש תחת השמש. מה זה דור הולך ודור בא? אומר רבנו אריה הקדוש בשער הגלגולים, הדור שהולך והסתלג והיה פה בעולם הזה ונפטר, הוא הדור שבא. והארץ לעולם עומדת. ומה שהיה הוא שיהיה ואין כל חדש תחת השמש. פירושו של דברים, כל דור ודור חוזר ומתגלגל בעולם הזה כדי לתקן מה? משהו מהגלגול הקודם שלו. זה לא שבאנו עכשיו פתאום לעולם הזה וזהו. פתאום אנחנו נשמות חדשות. אין נשמות חדשות, אומר רבנו ארי.